השם, מה נשמע? חיכינו לך. עכשיו. 3, 2. איפה אני אמורה לדעת את זה? נא? פולו? טה. טלפונים? לא. רק. יש עבדות? יונתן! רול קאמרה. 3, 2, 1, אקשן. היי, ג'ינג'י! רול קאמרה. רול קאמרה. 3. היי, אתה מצלם! זה לא מלמטה. אתה עושה like מאיזה קטע? מאיזה קטע? אני ארוג אותך, אתה לא יכול להגדיל ללכת. פרינג גוסט. מה יקרה אם אני אוכל את הבור? למה? אין דם! אוקיי. אין לי אלוהים! אלי! אבל למה את מקללת אותם? דברי, מילים. אגדי? ארצ'ו, עתיתתת. אליסה. לא! ירדתי קוד! די! לא! היי, תראה, ג'ינג'י. די, נו. למה? אבל מסטיק זה יותר מגעיל. למה? אבל מסטיק זה יותר מגעיל. למה? לכי מפה. הכאלה שבאו שם כזה. גישה. הכאלה שבאו שם כזה. לא, אני לא. מאיזה קטע? רוצה תות? בוק לסבתוש! היו לארנבונים קטנים שהייתי... מה? אבל... יש לי... אח, אתה הורגת אותי. תגידי, זה אפילו חסר כל... יותר אדיש! ג'ינג'י! תראי לעלות ואלה. דקים בקיומילטלים. למה? שזה להיות ג'ינג'י? למה?